כולם מדברים היום על המשבר הנפשי של הדור שלנו, על החרדות, על הדיכאון, אבל אף אחד לא שואל את השאלה הבאמת מעניינת. מה ההבדל בין לדעת לקרוא מחקר ולהבין מחקר? איך הפכנו דור שלם לתלוי במנוי חודשי לכדורים כמו ציפרלקס, רק כדי להעביר את היום? אופס, טעות שלי, מניפולציה ועידוד אשמת קורבן שלי, אם אתה לוקח כדור אתה אפס ואתה מנוי של חברות הפארמה. אני עם דלקת גרון וממש היה לי חשוב לעשות את הסרטון הזה, וזה נראה לי לבד שווה לייק, אז יאללה. תכירו חברים, PSSD. תופעה אמיתית וכואבת. נזק למערכת העצבים שגורם לחוסר תחושה מוחלט באיברי המין שלכם. והוא נשאר שם לפעמים גם שנים אחרי שהפסקתם לקחת את התרופה. Which sucks, אבל פה אני סתם פדנט. בין 50-70% מהאנשים שלוקחים את הכדורים האלה יסבלו מתופעות לוואי מיניות. יאללה, בואו נפחית אנשים ממספרים מחוץ לקונטקסט של דברים כמו מינונים או משך טיפול. דרך אגב, אתם יודעים מה עוד יכול לגרום לקושי בתפקוד מיני? חרדה לא מבוססת מזה שיש לך קושי בתפקוד מיני. עכשיו, אני לא אומרת שאין מקום לתרופות, יש, וחלקן גם מצילות חיים. הנה הדיסקליימר, אחרי מי יודע כמה מניפולציות לא הוגנות כלפי אנשים שמתמודדים עם הפרעות נפשיות. אבל שאלתי, איך זה הפך להיות ברירת המחדל האוטומטית של חצי מדינה? אני לא יודע מאיפה הבאת את החצי מדינה, אבל חיפוש מהיר בגוגל הראה שלפני ה-7 באוקטובר כ-7.5% מהאוכלוסייה בישראל לקחה כדורים נוגדי דיכאון וחרדה. הנתונים שראיתי אחרי ה-7 באוקטובר הראו עלייה של 4%. כך או כך זה בוודאות לא חצי מדינה. מטה-אנליזה ענקית. פה אתם תצטרכו להאמין לי שכששלחו לי את הסרטון הזה, עוד לפני שצפיתי בו, ידעתי שהיא תדבר על המטה-אנליזה הזאת. זה פשוט היה כל כך צפוי. שיחדה 12 מחקרים קליניים על 728 מטופלים, השוותה ראש בראש בין נוגדי הדיכאון הכי נמכרים בשוק לבין זעפרן. מה התוצאה שהרופא שלכם בטוח סיפר לכם עליה? בואו נשחיר אנשי מקצוע שלא סיפרו לכם על מטה-אנליזה שלא שווה כלום מעבר לכיוון מחקר ראשוני. אולי הרופא לא סיפר על זה כי בשונה ממך יש לו דבר שנקרא אחריות על המטופל. במקרים של דיכאון וחרדה קלים עד בינוניים, נמצאה אותה יעילות, רק עם הרבה פחות תופעות לוואי. מדועי? כי SSRI עובדים רק על מסלול אחד. זעפרן משפיע על כמה מסלולים במקביל. זה הוכח על בעלי חיים ומחקרי מעבדה, לא על בני אדם. אז בפעם הבאה שדוחפים לכם מרשם חודשי רק כדי שתרגישו נורמליים. אף אחד לא דוחף מרשם חודשי כדי שאנשים ירגישו נורמליים. זו אמירה מזעזעת, אבל לא נלך לסמנטיקה. בואו נלך לעובדות. עצרו ותשאלו, מי באמת מרוויח מזה שהחברה שלנו מנתקת מהגוף שלה ותלויה במרשם חודשי כדי להרגיש נורמלי? את רוצה לדבר אינטרסים כלכליים? ראית איפה המטה-אנליזה הזאת נערכה או איפה רוב המחקרים נעשו? אני אחסוך לך את הבדיקה. התשובה היא איראן. מדינה שידועה כמה היא אמינה. ששם ההסבר לדיכאון יכול להיות גם אתה לא אוהב מספיק את המנהיג העליון. דרך אגב, את יודעת איזו מדינה אחראית על בערך 90% מגידול הזעפרן בעולם? נכון מאוד, איראן. מישהו אמר אינטרסים כלכליים ולא קיבל? או שזה תופס רק עם המילה פארמה איכשהו מצוינת? ומה בנוגע לאפקט ארוך טווח? רוב המחקרים שם היו בערך ל6 שבועות. מה קורה אחרי התקופה הזאת? לא ידוע, לא בדקו את זה. ואת זה יוצר את התוכן שלכם לא תספר לכם. עשיתי את זה נכון? וזה מצחיק שאת עומדת פה ומהדברים שלך משתמע שאפשר להחליף את ה-SSRI בזעפרן. אבל את יודעת מי אמרו שאי אפשר לעשות את זה? החוקרים במטה-אנליזה שהצגת. אם אתם רוצים להתמודד עם הקושי הנפשי שלכם, פנו לאנשי מקצוע עם אחריות, לא למשפיענים עם לייקים ומיקרופון.